השבוע פתחו שם את המטה הבחירות של ג' הם נזכרו, חבר'ה, כפיים. כל הכבוד. רגע, למה כל כך מוקדם? לא יודע, בוא נתחיל עכשיו, בוא נקח את הזמן. ממש הקדימו השנה. כן, וזה. וכולם דיברו שם שחייבים ככה זה, ושמעתי את אחד מחברי הכנסת של יהדות התורה מדבר ואומר, רבותיי, זה זמן קריטי, אנחנו חייבים, יש הרבה גזרות לפנינו, אני קורא לכולם להתגייס. אופס. מי שמדבר, סיכום השבוע שחלף מזווית מעט שונה, עם אריאל ברמן וחברים, חמישי ב-11 בלילה, כאן בקול חי, ובשידור וידאו באתר קול חי.